שלום לכם. יש תחום שלם בקומבינטוריקה שבקושי דיברתי עליו בקורס הזה. ריצופים. ריצוף כאן הוא באותה משמעות של ריצוף של רצפה. יש לנו קבוצה כלשהי של עריכים שהם צורות דו-ממדיות כלשהן, ואנחנו רוצים לכסות איתן שטח מסוים, כך ששני העריכים לא עולים אחד על השני ולא נשארים אזורים לא מכוסים. ריצופים זה תחום גדול ומסובך, אז אני הולך לדבר רק על סוג מאוד מסוים של ריצופים, כאלו שמתבססים על משהו שנקרא עריכי וואנג. מה הם עריכי וואנג? בואו נתחיל מדוגמה שאינה עריכי וואנג, אבל תיתן לנו אינטואיציה. יש משחק חידות פופולרי שבו יש 9 עריכים שהם ריבועים עם תמונות עליהם, וצריך לסדר מהם ריבוע 3x3 בצורה כזו שהתמונות בעריכים שנוגעים זה בזה משלימות אחת את השנייה. במקרה הזה כל עריך בעצם מורכב משילוב של 4 חצאי תמונות, חצי אחד לכל אחד מצדדי העריך. אבל שני חצאי תמונות הם שונים זה מזה. למשל, באחד יש ראש של חיה ובשני יש את הזנב של אותה חיה. עריכי וואנג הם מה שמקבלים כשלוקחים את הרעיון הזה, אבל מסירים את חוסר הסימטריה. כל עריך וואנג הוא ריבוע שמחולק ל4 משולשים, אחד לכל צלע של הריבוע, כך שכל אחד מהמשולשים צבוע בצבע כלשהו. ייתכן שכמה משולשים באותו ריבוע היו צבועים באותו צבע, וייתכן שלא. ריצוף עם עריכי וואנג הוא פשוט סידור של העריכים כשהם צמודים זה אל זה, כך שכל צד של עריך צמוד באופן מלא לצד השני של העריך השכן שלו, ושני המשולשים שמתאימים לצדדים הצמודים הם מאותו צבע. אחרת, הריצוף לא חוקי. הנה דוגמה לריצוף חוקי. אם תסתכלו טוב, תשימו לב שהוא משתמש בעותקים של אותו עריך וואנג שאנחנו פשוט מסובבים. אז קל מאוד למצוא ריצופים עם עריכי וואנג אם מותר לסובב אותם. ולכן בדרך כלל הדרישה היא שאסור יהיה לסובב אותם או לשקף. הנה שתי דוגמאות לחיבורים לא חוקיים. הראשון לא חוקי כי הצדדים שנוגעים זה בזה הם בצבעים ירוק וכחול שאינם זהים, והשני לא חוקי כי הריבועים לא מחוברים לכל אורך הצלע שלהם. חידת הריצוף עם עריכי וואנג לרוב עובדת כך. נותנים לנו קבוצה סופית כלשהי של עריכים, כך שיש לנו אינסוף עותקים של כל עריך מהקבוצה, ומבקשים מאיתנו לרצף שטח מסוים, למשל ריבוע של n על n משבצות, או את כל המישור האינסופי. עכשיו, כדי לבדוק אם אפשר לרצף ריבוע של n על n משבצות, אפשר להשתמש באלגוריתם כוח גס, שפשוט בודק את כל האפשרויות, כדי לראות אם הוא מוצא ריצוף חוקי או לא. אבל, מה לגבי ריצוף של כל המישור האינסופי? כאן יש לנו תוצאה מפתיעה למדי, ששייכת לתורת החישוביות. זה מה שנקרא בעיה לא קריאה. לא קיים אלגוריתם שמקבל קבוצת עריכים סופית כלשהי וקובע האם אפשר לרצף את המישור בעזרתה או לא. כדי להוכיח את התוצאה היפה הזו, מראים שאפשר לקחת חישוב כלשהו שניתן לבצע במחשב, וליצור קבוצת עריכים, כך שריצוף חוקי בעזרתה מתאים בדיוק לחישוב הזה. במילים אחרות, למרות שהעריכים הללו נראים תמימים, אפשר איכשהו לקודד בעזרת בעיית הריצוף איתם כל חישוב אפשרי. כלומר, בעיית הריצוף הזו הרבה יותר מורכבת משנראתה במבט ראשון. ומה אני רוצה לספר לכם על ריצופי וואנג שקשור איכשהו ללמת האינסוף של קניג? ובכן את המשפט הבא. בהינתן קבוצה של עריכי וואנג, היא מרצפת את כל המישור, אם ורק אם, לכל n טבעי, היא מרצפת ריבוע של n על n משבצות. כלומר, כדי להוכיח שאפשר לרצף את כל המישור עם קבוצה של עריכים, לא חייבים לתת תיאור מפורש של ריצוף שכזה. מספיק להראות שיטה לרצף ריבועים סופיים. בהינתן למת האינסוף, ההוכחה של המשפט פשוטה. כיוון אחד הוא טריוויאלי. אם אפשר לרצף את כל המישור בעזרת קבוצת עריכים, אז לכל n טבעי פשוט נסתכל על ריבוע של n על n עריכים בריצוף הזה של כל המישור, ונקבל ריצוף של הריבוע הזה. אז מה שמעניין הוא בעצם הכיוון השני. יש לנו קבוצת עריכים שאפשר לרצף איתה כל ריבוע של n על n. בואו נראה איך אפשר לרצף בעזרתה את כל המישור. משפט קניג מתעסק בגרפים, אז בואו נבנה גרף. הצמתים של הגרף יהיו ריצופים של ריבועים מגודל אי-זוגי בעזרת קבוצת העריכים שלנו.
תהיה קשת מריצוף של ריבוע n על n לריצוף של ריבוע n ועוד 2 על n ועוד 2, אם הריצוף הקטן יותר מופיע במרכז הריצוף הגדול יותר. ובתור שורש נוסיף לגרף את הריצוף הריק. ריצוף של ריבוע של 0 על 0 משבצות. כלומר, יש קשת ממנו לכל ריצוף של ריבוע 1 על 1, וכזה יש לכל איבר בקבוצת העריכים שלנו. מה קיבלנו? זה גרף אינסופי, כי לכל n טבעי זוגי קיים ריצוף של הריבוע n על n, ולכן יש לנו צומת 1 בגרף לכל הפחות, לכל n כזה. לגרף יש שורש, כי בהינתן צומת כלשהו, פשוט נסתכל על סדרת הריצופים שמתקבלים כשמקלפים את הטבעות שמרכיבות את הריצוף. נקבל סדרת צמתים שעולה למעלה בגרף, עד לצומת שמתאים לריצוף הריק. לכן, מלמטה אינסוף של קניג, נקבל שיש מסלול אינסופי בגרף. והמסלול הזה בעצם נותן לנו ריצוף אינסופי של המישור, באופן הבא. אם נלך לאורך המסלול, כל צומת שנעבור בו יוסיף טבעת לריצוף שלנו, מבלי לקלקל את מה שהיה בריצוף קודם. אז הריצוף של המישור כולו הוא התוצאה של התהליך האינסופי של הוספת הטבעות הללו. אפשר להגדיר את זה פורמלית באמצעות מושג הגבול, אבל אני אוותר על זה כאן. זה מסיים את מה שרציתי להגיד על ריצופי וואנג. להתראות בינתיים.